חבר הכנסת דוד ביטן, יושב-ראש הקואליציה, לא מספיק לך שבתות תרבות, לא מספיק שאתה מופיע בערוץ 5 לילדים, לא מופיע, גם פה אתה מופיע. איתן כבל בתפקיד דוב חנין, בבקשה. אתה? אתה מהיר על דיבור? אתה גם כן, אם היו מראיינים אותך לערוץ הילדים, היית מתראיין. אני עושה את זה הרבה. אני יכול להמשיך? לא, כי אני מקבל פתקים, אני מקבל פתקים סותרים. אני אפילו... להמשיך? אני מדבר מצוין? אוקיי. אני מקדם בברכה את השר שהגיע לכאן כשהוא מצונן. אני מקווה שזה, שהצינון יישאר, מה שנקרא, נקודתי ולא יתפזר. שאדוני השר תמיד יפנה בשאולים שלו לכיוון ההוא. סליחה, זאת אומרת שאני אשכב על הגדר. אם אני כבר פה, נעשה מעשים מועילים. תראה מה עשית לי מרב, בגלל שיש 4 שניות, כמעט שברת הראש בגללך. חבר הכנסת איתן כבל, לא נמצא. נמצא, נמצא. הוא פשוט מותק אחד מתכבד. אתה עובר להעלבות? אמנם זה הפתיע אותי קצת, אבל... אני חושב ששמעתי מה שהוא עובר לידי, סליחה. בדיחה עברה לידי. 3 דקות מקסימום. פחות, אפילו 1.5 דקות. וזה לא בשביל הפייסבוק. מבטיח, זה לא לפייסבוק. שיכנסו חברי הכנסת. בוא'נה, אני, יש לי אישה בבית מחכה לי, גם אני ממהר, מה אתם חושבים? מה, זה רק אתם? אני התעוררתי. אני הייתי רדום, בקושי אני התעוררתי. גברת, אני צריך להגיע לראש העין. וכיוון שכך, אני צריך להגיע עירני. עכשיו אני מאיר את עצמי. אין לי ברירה. עוד אני צריך לנסוע על ידי איציק שמולי, שיעבור אותי ככה ביעב. ב-443 נשאר. זה נשאר ב-443, אתה צודק. אני מבקש סליחה מאדוני, אנחנו מתחלפים, אני מבטיח לך לך. אני מצפה לך בחילון עיניים, אדוני, ואנה, אל תתנוש אותנו לתקופה ארוכה. לעולם לא. הצעת צחוק נגמרה, אני מבקש שקט.